שלום. Can you ask Korean if כאן סריאל, הספוג מקפץ לו. I have הספוג מקפץ. כן, זה הוואונר. Hoi is you. אז זה מטאור חמוד. אז פריסו. עכשיו נלך לא. אחרי שבניתי. Hoi just you אחרי פריס. תמיד. עכשיו נלך למחרה האחר. I think add me to Skype. Send me your פה יש גרפיקה, זה שנראה כמו מחרה. bills. קולאבה. Yep. זה המחרה. Add me. הנה הבית של טלטאביס. סתם. אז זה שר שם. מה עוד חדש? כן, זה. מה עוד חדש? כלום לא חדש. סתם. אלה הדברים החדשים בינתיים. אני לא שומע אותך. אני לא שומע כלום, זה חלש. עכשיו אתה שומע? או, יופי. טוב, אז כאן נגמור את הסרטון וביי אנשים.